מה הקשר בין משחק דוקים, ילד בן 9 וילדה בת 7, לכוח אדם ולהצלחה שלכם בשיעור שלנו היום? כן, כן, לקסט, כל זה ועוד. אז לפני כמה ימים הגעתי מוקדם מהעבודה, ישבנו על הרצפה לשחק ביחד, והבן שלי, הדר הדר, הציע שנשחק דוקים. כמובן שניה, בת 7, רצתה להצטרף, ישבנו ביחד, ולי יש נטייה, להבדיל מכל מיני דעות כאלה, שאני לא אמור להפסיד בכוונה לילדים שלי, אני לא חושב שזה מחנך אותם נכון, ואני ככה מעודד אותם כן איך להשתפר ומתקן אותם, אבל לא עושה בכוונה כדי להפסיד, כי פשוט אני מאמין שזה חינוך גרוע. אז מה שעשינו זה ניצחתי פעם ועוד פעם, ומה שקורה הם היו ככה נגד השני, וכל אחד צוחק על השני ומכשיל את השני, ואז פתאום הייתה הצעה של הדר הדר, הוא אומר לניה, בואי נשחק אנחנו ביחד נגד אבא. ופתאום מה שקרה זה שכל אחד נתן לשני עצות ואמר לו, אל תזיז את הדוק הזה, תיקח את הצהוב, תיקח את האדום, תרים עם הכחול מפה. ופתאום הם ניצחו אותי 3 משחקים ברציפות. לא ניסיתי להפסיד להם, נשבע לכם. כל מה שהשתנה זה שילד בן 9 וילדה בת 7 מסתבר הרבה יותר טובים מאבא בן 46 שמשחק דוק עם הרבה שנים, כי כשקבוצה מאוחדת קל להם לנצח. ואני רוצה לתת לכם פה כמה מוסרי השכל מהדבר הזה. קודם כל תשימו לב שכדי לנצח אנחנו צריכים שיהיה לנו מטרה משותפת. כל עוד המטרה הייתה אישית, כל אחד לנצח, הם לא יכלו עליי. אבל ברגע שהם התאחדו ויגדו את המטרות שלהם, שהם ביחד היו נגדי, אז היה להם מטרה משותפת. לא רק זה, היה להם משהו הרבה יותר חזק ממטרה משותפת. אתם יודעים מה יותר חזק מטרה משותפת? אויב משותף. היה להם אויב משותף. בוא ננצח את אבא. אויב לא חייב להיות מישהו רע. אויב יכול להיות השכנה שרזתה יותר מכם, ואתם וחברה שלכם מחליטות מעכשיו לרזות ולראות יותר חתיכות ממנה. זה ממש לא משנה. זה מישהו שמנצח אתכם בתחרות ריצה ואתם רוצים להשיג אותו. אויב זה לאו דווקא דבר רע, זה כינוי כדי שתבינו מה הלך הרוח. כל מה שאני בא להגיד שזו העבודה שאתם צריכים לעשות עם הצוות שלכם. מתי בפעם האחרונה שמעתם את הצוות שלכם מתאגד כדי לנצח מטרה משותפת? הרי לבד, כל אחד מהם הוא בטוח שטוב, אחרת הוא לא היה עובד אצלכם. תחשבו מה היה קורה אם הם היו עובדים ביחד. תחשבו מה היה קורה אם היה להם אויב משותף. שבו איתם ביחד. תחשבו מה אתם יכולים לעשות כדי לאגד את הצוות שלכם, לגבש אותו, למצוא ביחד מטרה שתהיה שווה לכולם, ואז אתם תראו בדיוק כמו שילד בן 9 וילדה בת 7 הצליחו לנצח אותי. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להבין איך עובד צוות. אתם לא צריכים לחכות שהוא יתאגד מעצמו, זה משהו שאתם יכולים ליזום אותו, בדיוק כמו שאתם אמורים ליזום פגישה לישיבה על חזון, על שאיפות, על מטרות, ובמקום לחלק להם הוראות, בואו תעבדו ביחד איתם בשביל למצוא מה יגבש אותם. אז אני מקווה מאוד שאהבתם את הסיפור על ניה והדר שניצחו אותי בדוקים. מחכה לשמוע את הסיפור על הצלחה של הצוות שלכם. ביי ביי.